מישהו לחץ על הום בטן! כן! אנחנו עושים disconnect the pro controllers. This is me when I disconnect the pro controllers. למה אני לא רואה את הצ'אט? איפה הצ'אט? הנה הצ'אט. אני לא רואה כלום בצ'אט. כמה צופים יש בכלל? אה, זה לא הצ'אט הזה בכלל. וואו, אוקיי. זה כאן. טוב. אוקיי. בוא נשתיק את הרמקול הזה, כי זה שומע את טל. נחמד, בסדר. דקנו שלטים. זה הכל היה מזימה של עידו, כדי שהוא יוכל להשתמש בסקין שלו. אוקיי, אנחנו ממשיכים מאותה נקודה. בסדר, אין לי שום בעיה. זה מעניין. כמה אתה צריך, בן אדם? פשוט תתחילו מההתחלה, דוד. איך אפשר לשחק ככה? Let's go! 1-0! איזה לוקח משחק ראשון, איזה בדיחה מצוינת ומקורי. ואני אגיד שלדעתי המשחק קצת חזק מדי. נניח אצלי פשוט, ואם המשחק חזק מהשחקים. או מי גאד, הפריימדרופס. הפריימדרופס, היה. כן, זה רק אני או שאנחנו... אנחנו עושים פריימדרופס מטורפים, לא? מה לא, מחליף פשוט בגלל זה. פוקוס אטק, אחלה של שוריוקן. אני קשה לי לראות את האחוזים. אוקיי, אחלה. דאונר. דאונר אומר בעצם, אתה לא יכול לעשות פעם פוקוס אטק ולחשוב, כי יש לך עוד דאונר. אוקיי, סוף סטייג, סך המים. דאונר לאפר אפר ויאן כבר כמעט לוקח את הסטוק השני שלו והוא לא מצליח לענות על זה אבל הוא כן מציג שאוהב את זה סוויסטון? זה כן סוויסטון הוא לוקח את הסטוק הראשון שלו אבל הוא לא מציגים אני חושב שיש לי שני סטוקים קשה לי לראות עם הרגל של ריב מסתירה את זה כן, כן, אוקיי Stop the battle! Mario!
אלכס נכנס יפה כזה למעלה. יד אחרי מסכים, פריימה. נראה לי סבורות, נכון? אין באמת סבית הזה. הלך!
אוקיי, בסדר. אני אומר, כל עוד אני פוגע בך, אני מנצח. כל שני לי. אמרתי, עדיין לא אקח את זה? סטיין, זה שאני פוגע עם פשוט גדול מדי. גדול מדי בשביל שאני אוכל לתת לסטופ לי בצורה מפתחה. אוקיי? אני אישית חושב שהזירה הזאת לא מדהימה לריו, אבל... אני לא חושב שהיא נוראית, בסדר, אני מבין למה שהם ישארו את הזירה הזאת, אבל במקום עידו הייתי הולך אולי לזירה אחרת. אבל מה אני יודע, אני לא סתם ריו. בקרים, אמיר, אפר. אוקיי, רק קצת להשמיץ עליו, מפספס לחלוטין את המטרה. יאן מתחיל לצאת אגרסיבי פה, הוא רוצה לסגור כבר את הסטוק הזה, רוצה להתקדם. יש לו משחק נגד... משחק נגד אלמוג שהוא מאחר אליו. בצלב? הנה, אפסמן. כל הכבוד, משחק טוב.